חוזרים אלינו, השר לביטחון הפנים יכריז בקרוב על מפכ"ל המשטרה הבא. משלושה יוצא אחד. מינוי מפכ"ל המשטרה? לא. פלוס מינוס, לכיוון המינוס אבל. האמת שכן, חמישית משטרה, לא? לא כל כך. האמת שאין לי דעה. לא, כולם מושחתים. לא במיוחד. האמת, אני חושב שהכל מושחת שם, אז זה פחות מעניין. לא, לא. כי זה לא כל כך חשוב לי. יש דברים יותר חשובים לי. כן. כן? למה? מה, לדעת מישהו שישמור על העיר? לא, מאסתי. לא משהו שעכשיו אני אתחיל לשוחח עליו או משהו כזה. צריך בנושאים יותר מעניינים, כי זה לא כל כך מעניין. בקטנה. לא. למה לא? כי יש נושאים לא מסוכרים אחרים שנראים לי חשובים. כמו גזענות. פער אחת שהייתי מכניסה לפני הכל, זה הספורט בישראל. לא, כי זה לא משהו שמשנה בכלל, מפכ"ל משטרה וזה. הייתי מתעסק בדברים שמשנים. כן. למה? חשוב שבאמת יהיה שקיפות, ובאמת מה היה העבר של אותו אחד, ומה הולך להיות עם אותו אחד. אומנם אנחנו ארץ דמוקרטית, אבל לא צריך כל דבר בתקשורת. בגלל שחסר כרגע תוכן עסיסי אחר. הם רוצים להחליט את הדת של הקהל, של האנשים פה בארץ. זה העבודה שלה, אני יודעת, אז מתעסקים בדברים האלו. מתעסקים בזה כי נוח להתעסק בזה, ולא כי האנשים שם למעלה מאמינים באמת שזה חשוב. אין להם ברירה, זה נושא שברומו של עולם, כביכול. אין לי מושג. כבר אין צהוב בעיתונות, אז הם מחפשים את ה... רייטינג של זה. זה לא מעניין, כי לנו אין שום שליטה על זה. כי הם מושכים את תשומת לב של הקהל מדברים שבאמת חשובים, והם שמים לנו שטויות בינתיים שנתעסק בקקה, במקום שלא נשים לב שהם דופקים אותנו.